של האימא היהודיה, או בעצם של כל אימא, הוא שהבן שלה הוא פשוט מחונן, גאון. תאמין לי, יוני, אני אובייקטיבית במקרה הזה, אבל הבן שלי הוא משהו מיוחד, שונה. הוא כל כך מוכשר שאני לפעמים נפעמת בעצמי ממה שהוא מסוגל לעשות. כבר בתחילת שנות ה-60 הייתה זאת רחל הטס ששר השיר על העניין הזה. זוכרים את השיר חיים כשלי, יהוד? כן. כתבו אותו דן אלמגור. ומשה וילנסקי. ומשה וילנסקי. בטברנה שלנו ביקשה לשיר אותו מי אם לא נינט. נינט. ימין, כי כל החיילים, כן כל החיילים, טועים ברגל בלי בושה. רק חיים כשלי, רק חיים כתייני, דורם ברגל הנכונה. כל פוקד, תקל רבים אל הלאה, כל פוקד, כולם ימין עשו. כל החיילים נופל ביד חבל, רק חיים כשלי, יורם. תודה רבה לפזית ירון מיניקובסקי.